למשפחת ההורים החמה שלי, שלום. אני שוב כאן איתכם, דוקטור עופר גרוסברד, פסיכולוג קליני, בארבעת העקרונות לגידול ילד מוצלח. אתמול דיברנו על עיקרון האמפתיה. היום נדבר על עיקרון התקיפות. זכרו, סרטון אחד ביום, 5 דקות, ולא יותר, יעשה אתכם הורים טובים יותר. היום אני רוצה לספר לכם על אמא של שחר, שכל פעם ששחר מרביץ לאיזה ילד, היא אומרת לו, שחר, חמוד שלי, זה לא יפה להרביץ. זה לא יפה להרביץ. זה כואב לילד. בוא תעשה לו טובה, בוא תלטף אותו. סוף סיפור. הורים יקרים, מה דעתכם על הסיפור הזה? מה אתם הייתם אומרים לשחר, אילו הייתם ההורים שלו? אתם לא נראים לי בזועזעים. אני קצת כן, למען האמת. עכשיו, אמא אחת, מה את אומרת? שאת היית אומרת לשחר מיד לעלות הביתה. עכשיו, עוד אמא? את אומרת שאמא של שחר מרוצה, כי שחר יודע לסדר עניינים. כמה שאני מסכים איתך. הורים יקרים, מה אמא של שחר עשתה? אמא של שחר, את איתנו? היא הייתה תקיפה, אבל עם מנגינה מתקתקה. שחר, זה כואב לו, תלטף אותו. הורים יקרים, בתקיפות המנגינה זה לב העניין. אמא יכולה להגיד לילד שלה, אני לא מרשה לך, והיא יכולה להגיד לו, אני לא מרשה לך. היא יכולה להגיד לו לא, עם נקודה בסוף, והיא יכולה להגיד לו לא, עם סימן שאלה. אמא של שחר, תגיד את האמת, את מרוצה ששחר מרביץ לילדים אחרים בכנות. את אומרת שלא, שאת לא מרוצה, אבל יותר טוב שהוא ירביץ לאחרים באשר שירביצו לו. אבל אמא של שחר, אלה שתי אפשרויות שיש? או להיות קורבן או להיות תוקפן, או שירביצו לו או שירביץ לאחרים? מה עם נפרדות? שאומרת שלכל אחד יש את המקום שלו, שלא צריך להרביץ. הורים יקרים, תהיו כנים עם המסרים שאתם מעבירים לילדים שלכם. תהיו כנים עם עצמכם, מה אתם באמת מעבירים להם. ואני רוצה להדגים לכם עכשיו את עקרון התקיפות באמצעות הקשר שלנו. אמא של שחר, את איתנו? אמא של שחר, אני עומד על זה. אני עומד על זה. שאת תהיי תקיפה עם שחר כשהוא מכה ילדים אחרים. ואני תקיף איתך עכשיו, אמא של שחר. כדי שאת תהיי תקיפה עם שחר שלך. במנגינה הנכונה, בהחלטיות, עם סימן קריאה, לא עם סימן שאלה. עם אמירה נחרצת, ואת תגידי לו שאת לא מרשה לו להרביץ לילדים אחרים. כי אם את תהיי תקיפה איתו, מה יקרה? שחר שלך יוכל להפנים את המסר שלך, אוקיי? ולהיות תקיף עם עצמו ולעצור את עצמו. כי את אמרת לו את זה בתקיפות, בהחלטיות. ואם שחר שלך יכול להיות תקיף עם עצמו ולשלוט בעצמו, שחר שלך יהיה ילד מוצלח. עד כאן הורים יקרים עקרון התקיפות, וזכרו, בתקיפות המנגינה זה לב העניין. ומה הטיפ היומי? הורים יקרים, אספתי לכם כמה מקרים שבהם להורים מותר להפעיל כוח על ילדים. המקרה הראשון שהילד רוצה באמת להכות ילד אחר, או לפגוע בעצמו. אז כמובן אל תרביצו לילד, אבל תחזיקו אותו, תכילו אותו פיזית. אפשר להכיל נפשית, לשמוע מישהו, להקשיב לו, ואפשר להכיל פיזית. ככה ילד מרגיש את הגבולות ואת החום. אתם שמים לו גבולות, אתם עוצרים אותו בכוח, אבל אתם גם נותנים לו חום. ככה הוא לא יפגע לא בעצמו ולא באחרים. וכמובן, אם הילד שלכם רץ לכביש, מתעסק עם חשמל, לפעמים צריך להפעיל כוח כדי להפסיק את זה. יש עוד מקרה הורים מקרים שאפשר להפעיל כוח. אם הילד לא רוצה לקחת תרופה שהוא חייב לקחת, וההסברים לא עוזרים, אז אפשר להפעיל כוח ולתת לו את התרופה. מעבר לכך, הורים יקרים, אל תשתמשו בכוח. כוח לא עוזר לילד להפנים את המסר. המסר נשאר בחוץ ומפחיד. ואם אתם לא תשתמשו בכוח עם הילדים שלכם גם לא ישתמשו בכוח. לא עם החברים שלהם ומחר לא עם הילדים שלהם. הם יהיו ילדים יותר מוצלחים. עד כאן הורים יקרים הטיפ היומי, וזכרו, לא מפעילים כוח על ילדים, למעט במקרים קיצוניים. היום דיברנו על עקרון התקיפות. מחר נדבר על עקרון הנפרדות.
מחכה לכם. להתראות.